אחרי רבים להטות. אז יש לנו הלכה שהולכים אחרי הרוב. וכמה פעמים קרה במשך הגלות הארוכה שאנחנו נמצאים בה, בפרט במדינת ספרד, כשהיהודים היו שם והנוצרים שלטו, שהכריחו את היהודים להתווכח עם הכומרים. כי הרי המלך היה נוצרי, והיהודים הם אנטיטזה לזה, אז כאילו, מה, אז מי צודק? אז הכמרים הכריחו את היהודים להתווכח, וקרה המקרים האלה, ויש אפילו תיעודים של זה. היה מקרה שהרמב"ן נאלץ להתווכח איתם, והוא כמובן ניצח בוויכוח, והוא נאלץ לעזוב את ספרד. לכן הרמב"ן היה בארץ. הרשב"ו היה לו ויכוח עם הנוצרים. היה כמה וכמה מקרים. הרבה פעמים חזרה השאלה הזאת. הרי אנחנו הרוב, וכתוב אצלכם בתורה, אחרי רבים להטות. למה אתם לא כמונו? והתשובה הייתה בדרך כלל, מתי אחרי רבים להטות? כשיש לך ספק מה ההלכה, יש לך ספק מה הכרה, אז אתה אומר אחרי רבים להטות. אבל כשאין לך ספק, אז שכל העולם יצעק מה שיצעק. ברור לי מה היה פה, ברור לי מה הדין. אז אין פה שאלה, אז על מה אני אלך אחרי רבים? מספרים שרבי יונתן אייבשיץ עשה את זה פעם בתרגיל יפה, הוא אמר לה, הקומר שאל אותו את זה, ויונתן אייבשיץ זה תקופה הרבה יותר מאוחרת, וזה בפולניה. בכל אופן, אז הוא אמר לקומר, בוא נצא לרחוב. אמר לקומר, עכשיו תסתכל למעלה, וגם אני אסתכל למעלה, תראה מה יקרה. שניהם להם דו, ככה הסתכלו. תוך חצי שעה עמדו שם 10,000 איש והסתכלו, וכולם ראו שם מה שיש. כי הרי לא יכול להיות שהקומר והרב מסתכלים ואין שם כלום. אז הוא אמר, הבנת? זה לא רבים. זה לא רבים. כשאני יודע מה האמת, אין לי מה ללכת אחרי רבים. עוד סיפור דומה לזה שרבי יונתן אייבשיץ, שהיה ילד, היה נקרא מאוד חכם, והמלך רצה להכיר אותו, אז המלך אמר שהוא יבוא אליו לארמון. עכשיו הוא נתן הוראה שיתעו אותו, הוא ישאל איפה המלך נמצא, שיתעו אותו. אז הוא הגיע, הילד, ושאל איפה המלך, ואמרו לו, שמה. הוא הלך לכיוון השני ונכנס אל המלך. שאל את המלך, איך הגעת? אז הוא אמר, נכנסתי, ראיתי. אמר, אבל שאלת? אמר, כן, כולם אמרו הפוך. אמר לו, אז למה הבאת העינה? אמר, ראיתי שפה יש את השומר. כשברור לי, אז כולם יגידו לי הפוך, זה לא משנה, זה ברור לי. אז מה השאלה פה בכלל? אז אין אחרי רבים להטות, רק במצב שאנחנו לא יודעים מה היה או מה הדין. אז אחרי רבים להטות. וזה הסיבה שיש לנו את השולחן ערוך. כי מה שקרה, כל זמן שהיה סנהדרין בלשכת הגזית, אתם יודעים, סנהדרין בלשכת הגזית. איפה זה לשכת הגזית? בבית המקדש. היה מקום מיוחד שבו ישבו סנהדרין של 71. וזה נקרא סנהדרין גדולה. עכשיו, בכל עיר גם היה סנהדרין של 23. וכשהיה ויכוח בסנהדרין, בעיר, אז היו עולים אליהם, והם היו הערכאה האחרונה, שם מחליטים וזהו, וזה ההלכה. וזה ההלכה לכל עם ישראל, ומי שחלק על זה, היו הורגים אותו, זה נקרא זקן ממרה. תלמיד חכם גדול, הוא זקן, נקרא זקן. זקן זה לא בגיל, זה הכוונה תלמיד חכם גדול. אם הוא חולק על הסנהדרין, זה נקרא זקן ממרה, והורגים אותו. ברגע שכבר אין לנו סנהדרין, זה כבר קרוב ל-2,000 שנה, אין מי שיפסוק את ההלכה שהיא תהיה מקובלת על כולם. ואז יש לנו מחלוקות בגמרא, ובגמרא פוסקים הלכה. אבל הבעיה היא שהחיים ממשיכים, ויש כל הזמן שאלות חדשות, וגם בגמרא לא תמיד פסקו את ההלכה הסופית. ואז פתאום אתה מקבל שהרמב״ם פסק ככה, הריף פסק ככה, הריף זה רבי יצחק אלפסי, ראשון הראשונים, עוד לפני הרמב״ם הוא היה במרוקו. ויש לך את הראש שהיה באשכנז, בגרמניה, והוא פוסק פעם צורה אחרת, ואנה אנו באים. ואז בא רבי יוסף קארו, שהיה לפני 500 שנה. הוא אמר, רבותיי, אני עושה בית דין. מה זאת אומרת? אני מושיב את הרמב״ם, את הראש ואת הריף, ואני פוסק לפי רוב דעות. וכך הוא עשה את השולחן ערוך,
שתהיה הלכה מקובלת על כל ישראל. בא הרמו, רמוי שאיסרלי, שהיה באותה תקופה של רבי יוסף קארה, רק הוא היה באירופה, בעיר שנקראת קרקה בפולין, והוא הוסיף לבית דין הזה עוד שלושה ראשונים. הריף, הרמב״ם, הראש, הוא הוסיף את הרשבו, שהיה בספרד, את הרן, שנדמה לי גם היה בספרד, ומי זה השלישי, אני לא זוכר, בכל אופן הוא עשה לפי שישה, וממילא הפסקים השתנו בחלק מהמקרים, וזה מנהגי אשכנז. ולפי זה הולכים עד היום. הספרדים הולכים לפי רבי יוסף קארו, כי הוא היה הרב פה בארץ ישראל, וכל הספרדים נחשבים תלמידים שלו, והאשכנזים הולכים לפי הרמו. זהו.